צהריים טובים, נמצאים בפרשת בלק. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אומר רש"י, מה טובו עליך יעקב, ראה שאין פתחיהם מכוונים. זה מה טובו עליך יעקב. כותב בספר בוצינה דנאורה, מה זה אין פתחיהם מכוונים? המדרש רבא כותב בשיר השירים, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אבטח לכם פתח כחודו של עולם. אומר, מחט מול עולם, זה אין פתחיהם מכוונים. הוא מבקש מחט, הקדוש ברוך הוא אומר, פיתחו מחט, מבקש מאיתנו מחט. מה אנחנו מקבלים כנגד זה? עולם, אין פתחיהם מכוונים. כזה אהבה יש להשם איתם, אין לי סיכוי. הרואים, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו מחט. אומר המדרש, פרשת כי תישא, כל השם בכוח, בכוחו לא נאמר. אם היה נאמר כל השם בכוחו, אין שום בריאה יכולה לעמוד. מי יכול לעמוד בכוח של הקדוש ברוך הוא? מה זה כל השם בכוח? בכוח של כל אחד ואחד. היה אומר הצדיק רבי זושה מאני פולי עליו השלום, אומר, לא מבקשים מרבי זושה להיות אברהם אבינו, או מבקשים מרבי זושה להיות רבי זושה. כך היה אומר. מה הכוונה? כל אחד בכוח שלו, כל השם בכוח, מה שיש לאדם כוח, איך כתוב במשנה, כל אשר בכוחך לעשות, תעשה. היא, לא עליך המלאכה, והיא אתה בן חורין, להיבטל ממנה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תעשו מה שאתם יכולים. ברגע שאדם עושה מה שהוא יכול, בא סייעתא דשמיא. סיפר לי יהודי, שהיה אצל אחד מגדולי צדיקי הדור, שיהיה בריא, והוא אמר לו שהוא צריך איזה עזרה, ברכה באיזה דבר מאוד מאוד שהוא צריך באיזה ישוע. הוא סיפר לנו גם מה אותו צדיק חשב, אמר לו, אני חושב שאם אדם עושה כל מה שיש בכוחו לעשות, רואה סייעתא דשמיא מיוחדת. אדם עושה מה שהוא יכול, רואה סייעתא דשמיא מיוחדת. ושמעתי על זה פעם משל נמרץ. או חזק וברוך אבי אילן, תודה רבה. או, מפורט יוסף, מפורט יוסף, תודה רבה רבי אילן. אומר, שמענו בזה פעם משל נמרץ מהגאון הצדיק רבי, או, חזק וברוך, בסדר? או, מרבי רחמיאל קרם, אמר פעם שהיה מלך שאמר, מי שיעלה בסולם עד סוף השלב, עושה אותו סגן המלך. הוא רצה מישהו נאמן שיניק את המדינה, אמר זה יהיה המבחן שלו. איך כתוב? קמתי אני לפתוח, זה קם, זה קם, זה נופל. רק עלו, אחרי ארבע מדרגות לא יכלו. אחד התאמץ, עשה ספורט גדול, הגיע לשמונה. עוד אחד, עוד יותר, עשר. היה אחד, איש חכם, אמר, אם המלך עשה סולם, אז יכל לעשות של 20 שלבים. למה צריך לעשות 100 כדי להכשיל? אם ארבע מדרגות לא עולים, למה צריך 100? אמר, המלך אמר, אני לא יודע, אני עושה את כל הכוחות, מפה אני לא יורד. באיזה מצב אני לא יודע, אבל אני עולה על דעת מפה לא לרדת. בא עם מסירות נפש, הגיע למדרגה השלישית, תפס אותו כבר סחרחורת. אבל הבטיח לעצמו שמפה הוא לא יורד. עלה 4 ו-5 ו-6, הגיע עד מדרגה 26, פתאום מעלית, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים, בוא. אז הגיע עד למדרגה 100, התחיל להיות הפגנות, אמרו, מה זה, פרוטקציה? אולי נעשה בחירות חוזרות, מה זה פה? איך יכול להיות ב-26 הוא כבר עולה? המלך אמר, לקחתי מומחה שיגיד מה המקסימום שבן אנוש במצב מסוים יכול להגיע. בדקנו, בדקנו כמה הגענו? 26. אם 26 מדרגות אדם מתאמץ, עשה את כל מה שהוא יכול, אז הוא זוכה למעלית. זה הנמשל. ברגע שאדם עושה את כל מה שהוא יכול, תמיד הקדוש ברוך הוא ימצא לו מעלית. התפקיד שלנו רק, חזק וברוך וחיים, התפקיד שלנו רק לעשות מה שאנחנו יכולים. לא דורשים מאיתנו מה שאנחנו יכולים. יש עוד מדרש בתנחומא כותב, כי איך? או, כתוב בספרים הקדושים, איפה בודקים חמץ? עד מקום שידו משגת. עומדים בזה בעלי המוסר, שאדם צריך לבדוק חמץ, את היצר הרע,
עד איפה שידו משגת, יעשה את כל מה שהוא יכול, השאר מבטלו בליבו, בזכות זה יזכה שיבטל את החמץ לגמרי. נכון, אבל יש מדרש בתנחומא כותב, כי יקרא כאן ציפור לפניך. לא כתוב תלך לחפש כאן ציפור, לתרוח, כי יקרא. אדם הולך ברחוב, מצא כאן ציפור, יפריח. ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. הקדוש ברוך הוא רוצה, השם חפץ למען צדקו, יגיד תורה ודיר, השם חפץ להצדיק אותנו, רוצה בהצלחה שלנו. לכן כי יקרא כאן ציפור, התפקיד שלנו לעשות מה שאנחנו יכולים. יש סיפור, ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש עוד אמרה בזה מבעלי המוסר, כתוב אצל בתיה בת פרעה, ותשלח את המטה, מה קרה? נשתרבבה אמות הרבה. שואלים למה היא מהנס, למה ותשלח את המטה? הרווחי העמה זה כמו שמישהו יגיד, הוא ניסה לתפוס את המטוס. זה בכלל ניסיון, התיבה הייתה בעומק הים, אפילו עם סירת מנוע היו צריכים. אז מה זה, מה, איך? מטוס. סור מרע ועשה טוב. אדם רוצה לטוס מהמצב שלו, יעשה סור מרע ועשה טוב. זק ברוך. אומר, אבל ותשלח את המטה, איך מונח פה בנס שהיא שלחה את היד? הרי היד, הכי ארוכה שתהיה, לא מתחיל בכלל לתפוס את הטבע. למה כתוב ותשלח את המטה? אין אות מיותרת בתורה. או, חזק וברוך. חזק וברוך. זה אומרים בעלי המוסר. ללמד אותנו שאדם עושה מה שהוא יכול. מה היא יכלה לעשות? ותשלח את המטה. מיד נהיה נס. לכן אדם צריך לדעת נפש עמל, עמלה לו. אדם לא יגיד איך אני יכול לעשות, איך אני יכול להספיק, איך אני יכול לזכות. אדם עושה משהו בכוחו, זוכה לסייעתא דשמיא מופלאה בכלל שלא מן המניין. איפה רואים את זה עוד? כתוב, יש סיפור לראות מה זה פעולה קטנה אפילו שאדם עושה. בפנקס של קהילת וילנה, רבי חיים זייצ'י כותב בספר כל צופייך שאימו של הגאון מוילנה הייתה אוספת, עוסקת בצורכי הכנסת כלה. והיה עוד שותפה מהקהילה שהייתה הולכת איתה לאסוף להכנסת כלה. חברה שלה, מהקהילה, איך? כן, מהקהילה, שאישה, שגברת שהלכה לאסוף איתה, כן. עכשיו, עשו הסכם ביניהם שאחרי 120 באים אחד לשנייה בחלום לספר מהקורות אותם בעולם הבא. ככה עשו הסכם. ואותו ידידה של של הרבנית אמו של הגאון מוילנה, אז הגיע אליה בחלום. היא אומרת לה, אנחנו שווה בשווה, אנחנו ביחד לאסוף, טרחנו ביחד, חילקנו ביחד הממון, אבל אני נמצאת במקום עוד הרבה יותר גבוה ממך. אומרת, למה? אמרת שעשינו ביחד. אומרת, זוכרת שפעם הלכנו למקום פלוני, ואני הצבעתי עם היד, הנה, פה גר פלוני, פה אפשר להשיג אותו. והשגנו תרומה מכובדת, הושטת יד הזאת זה עולם אחר לגמרי. הושטת יד. ובאמת, דודו של מרן הקדוש, רבי יצחק קארו, יש ספר על התורה, שחיבר דודו של מרן הקדוש. וכמדומני שמרן הקדוש היה אפילו בצעירותו מסתופף בצילו. כשמרן עלה ממצרים עם המשפחה, מרן היה תקופה שמרן היה אצל דודו רבי יצחק קארו. רבי יצחק קארו כותב שם, כתוב שהבנים של נוח הסתובבו ושמו את השמיכה מאחוריהם. שם שנתאמץ במצווה זכה לשכר לדורות. הוא אומר מפה רבי יצחק קארו, רואים שאדם עושה את אותו פעולה, קצת יותר התאמצות, עוד מאמץ קטן, זה כבר עולם אחר לגמרי. בעלי המוסר כותבים על זה, מוסר השכל, היום ידוע שיש היום כרטיס רב-קו, זה נקרא. אנחנו זוכרים, עוד לפני הרב-קו, היה חסר למישהו 10 אגורות, 10 גרוש, לא יכול לעלות לאוטובוס, נכון? אתה מגיד, צריך הכל 10 אגורות. 10 אגורות יכולים להשלים נסיעה שלמה. אדם צריך להגיע מכאן לדימונה, חסר לו 0.5 שקל, לא יכול לעלות, אין לו את הכרטיס, היום רב-קו, אבל אז היה על הגרוש. אז אומר, רואים מכאן מה זה 0.5 שקל. אדם יגיד, מעשה קטן, מה יועיל? לפעמים כל העולם הבא אדם יכול לזכות בשביל 10 אגורות המעשה הקטן הזה. ויותר מצוי, אומרים בעלי המוסר, ברכבת. פעם לא היו נוסעים ברכבת, משלמים, מתקפים את הרב-קו, נוסעים 10 שעות. כל
פלך היו עוצרים וצריכים לתקף מחדש, כי היה ברוסיה מקום גדול, כל פלך היו עוצרים. אדם חסר לו 5 גרוש, חייב להתעקע במקום, יש לו מכרים, אין לו מכרים, לא יכול להמשיך. רואים פה את הכוח של מעשה קטן גם כן. כתוב במדרש, אין בין גן עדן לגיהנם, אלא חוט השערה. חוט השערה. הוא אומר בזה רבי יצחק מפטרבורג, עליו השלום. זכור שמרן הקדוש רבינו, זכותי הגן עלינו, היה מדבר בשיעורים על רבי יצחק בלזר, באיזה התרגשות. אני אספר משהו קטן. הגעגועים למרן אי אפשר לתאר. מרן הקדוש סיפר פעם שרבי יצחק בלזר היה באסיפה עם הרב בית הלוי. היו באסיפה בשביל צורכי צדקה. היה סיפור ששמעתי ממרן. אז אומר שדיברו שם בדברי תורה, והיה זה הקשה, זה תרץ, היה מערכה גדולה בלימוד הגאוני עולם. ורבי יצחק בלזר לא אמר שום דבר. אז אחד מהרבנים התפלא, זה רבי יצחק בלזר שהארץ העירה מכבודו, מגדולי תנועת המוסר, גדול תלמידיו של רבי ישראל מסלנט, לא אמר מילה במסיבה של תלמידי חכמים. טוב, הגיע הביתה, פתאום צד העיניו בספר קוראים אותו, ובית הכנסת רואה פרי יצחק. פותח, מי זה פרי יצחק? זה הרב שהיה באספה, פותח סימן י' ד', כל המסע ומתן כתוב שם בסוגיה. הקושייה, התירוץ, המהלך, הסתירה, מילה הוא לא אמר. מרן אמר, ראיתם מה זה קדושה? הוא לא רצה להתערב בדברי תורה, אני רק כאילו, וכל המסע ומתן הכל היה בסימן אחד, בסימן הראשון שהוא פתח. אז רבי יצחק בלזר עליו השלום. אז אמרנו שרבי יצחק בלזר היה אומר, יש ספר ממנו נקרא כוכבי אור. חוץ משוט פרי יצחק, בהלכה יש ספר כוכבי אור, מדרשות ושיחות. הוא כותב שם, כתוב בגמרא בסוכה נ"ב, הגמרא אומרת, יצר הרע דומה לצדיקים נדמה להם כהר, ולרשעים נדמה כחוט השערה. הוא אומר, הצדיקים מפחדים מהחוט השערה שלא יביא להר. אמר, זה הכוונה. הם יודעים שזה מתחיל מחוט השערה, כמו שחז ושלום. אוי, מאוד קשה לדבר, בפרט בציבור קדוש, מקום קדוש. בוא נקווה רק שמשל היה. או, יפה, כן. גדלנו על ברכי יוסף. אבל רק לפני זה נגיד, רק נסיים את הדבר. קשה לדבר, ציבור קדוש, מקום קדוש, רק שמענו כזה דבר, נקווה שרק זה חלום בלהות ולא היה, שיש אנשים תמימים שרק רצו לבדוק איזה משהו של פרנסה בכלים או איזה טלפון, והשם ישמור מלחיצה אחד או מדבר קטן, השם ישמור, אחר כך השם ישמור ויציל. והמידה טובה מרובה, אדם צריך לדעת, מידה טובה מרובה, היה אומר הרב שפת אמת. אם משהו חמץ זה חמור, אז משהו קדושה מה זה? הוא אומר, מידה טובה מרובה פי 500. אם משהו חמץ זה עניין, אז משהו... טוב, הרבי שמעון אמר שנגיד את זה, אני אספר מכלי שני, יהודי שסיפר לה, אני מכיר אותו באופן אישי, מה זה רוח הקודש, אצל מרן, מי שיודע, זה היה עניין של רוח הקודש ותפיסת מחשבה, דברים של מתחת לשרוול. מרן אף פעם לא דיבר מזה, אבל מי שיודע, הפחד שהיה... הרבה פעמים שהיינו מגיעים למרן, רבי משה היה אומר לנו, זה ידוע, אני אומר רבי יתרו, שהיינו מגיעים ליד מרן, הרב משה היה אומר לנו, הרב שואל תענו, מרוב פחד לא יכלנו לדבר. הרב משה אמר לנו, הרב שואל תענו, לא יכלנו לדבר. מאז, מגיל אחד, פעם ראשונה שהיינו, מגיל 10, לא זזנו, גדלנו על ברכי יוסף. על כל פנים, סיפור קטן, מה זה הרוח הקודש? סיפר לי יהודי, מכיר אותו, שבצעירותו הוא היה צם הרבה. ובכולל, איפה שהוא למד בישיבה, אז הוא לא אכל ארוחת צהריים בישיבה, וזה היה בחורף, כנראה שובבים, והוא לא ידע שהוא גומר את הסדר השני, 25 השקיעה, צריך לבוא לפתוח את הצום. הוא לא ידע, מצד ימין, זה היה בבית וגן הישיבה, מצד ימין היה חנות, מוכר לחמנייה שיש בתוך הנקניקיות.
מצד שמאל היה חנות מוכר פלאפל. תפסה חשבון, אני הפסדתי את האוכל בישיבה. אומר, אני ב-25, 20 דקות אחרי, הוא לא יכול להתפלל ערבית עוד באמצע הלימודים. אני ארוץ, אקח משהו ואמשיך את הלימודים. ככה נהג שבועיים. הוא מגיע לשיעור במוצאי שבת, איכשהו נכנס, הוא שמע מרן הקדוש אומר, רבותיי, יש כאלה עושים טעניות, חושב כל היום יאכל נקניק, יאכל פלאפל. ככה מרן אומר, הוא אומר, אסור לעשות ביטול תורה. צריך שאם זה מפריע ללמוד, צריך התורה, כמה שמרבה בתורה, זה מרבה בתארה. חושב כל היום יאכל נקניק, יאכל פלאפל. מה לו, הוא חשב באותו רגע, שהוא נופל מהרגליים. איכשהו נכנס, ככה מרן, אי אפשר לתאר. אנחנו אומרים, מישהו אמר, הרב ז'ולטי אמר פעם, לא, אני אומר לו לפני הלכות הסרק, אני אומר שהרב ז'ולטי, אגב, שמרן מביא בחזון עובדיה את הרב ז'ולטי, תמיד מרן כותב, ידידנו הגאון המפורסם, הוא ידיד נפשנו, היה אהבה גדולה עם הרב ז'ולטי, אי אפשר לתאר. אגב, מדברים על הרב ז'ולטי, חיבר ספר משנת יעבץ, שלוש כרכים, גאונות אדירה, סיפרה איזו אישה אחת, לפני שנים, שהיה לה ברור שמהרב ז'ולטי יצא גברא רבא, למה? היא אומרת, היא הייתה מסתכלת מהחלון על הבית הכנסת, ראתה תמיד נער 10, 12, 14 שעות לא זז מהספר. ימים על גבי ימים. היא אמרה, יאללה, וזה יצא הרב ז'ולטי. אבל נספר שאותו סיפור סיפר לי נכד של אדמור גדול על מרן. הוא אומר שסבתא שלו מספרת שהיה את האוטובוסים הישנים, היה הגלגל, היה, אתם זוכרים, הפלסטיק של הגלגל היה בפנים. אומרת שמרן זצ"ל רבינו הקדוש היה שם את שתי הרגליים על הזה עם ספר גדול שיהיה לו נוח ובאוטובוס למד כאילו זה אמצע בית מדרש. סיפר לי נכד של אדמור גדול שסבתא שלו היא ראתה אותו, מרן הזה עבר צריך, היא לא ידע מי זה. מי זה הבן אדם? כל פעם רואים אותו לומד, מה זה פה? בית מדרש? אחרי כמה שנים התברר לה שזה מרן. ככה היא אמרה, היא זוכרת בני 80 שנה יותר היה. אז אני אומר, הרב ז'ולטי אמר פעם על אחד מגדולי ישראל, עליו לא יהיה מה לספר. רק מה יהיה לספר? שהוא למד ולמד ולמד ולמד. אותו סיפור אפשר להגיד, אותו דבר, אותו מילים על רבינו. למד ולמד. אח שלי שיהיה בריא מספר, הרבה פעמים שמרן היה חוזר מהכנסים, היו רואים איך שהוא נכנס הביתה, אחרי שעות, עם הגלימה, חץ לספר, והיו מורידים לו את הגלימה תוך כדי ככה. הרב היה מושיט היד, והיו מושכים ככה את הגלימה. אני אספר עוד סיפור ששמעתי ממור אבי, זכר צדיק לברכה, שבדידו היה עובדה. זוכרים כולנו שרבינו זצ"ל היה מגיע בשבת הגדול אצל מורנו הרב אלבז לדרשה, והיה מתארח בנון המרכז, ואחר כך זוכרים. אז מפני 26 שנה, שם זיכר אותנו שבאנו מארנוב ברגל בשביל הדרשה. והיינו שם, אחר כך ליוו את רבינו עד רחוב יחזקאל 44, באותו מוצאי שבת, פעם יחידה שזוכרים, מה שאנחנו זוכרים ודאי, אולי עוד זוכרים, שמרן באמצע השיעור אמר שהוא לא מרגיש טוב, והוא צריך להפסיק את השיעור באמצע. זה פעם יחידה שאני זוכר, מ-30 שנה, אולי יש מישהו שזוכר 50 שנה שהוא לא זכרו. מה? אז אני אומר, אז אבא סיפר, אז מה היה? זה היה ערב שבת, ערב פסח, ואבא באותו שבוע איחר לשיעור, ערב פסח. ואז אברהם שלומי לא היה מחכה, היה מחכה פה את הבליני חנניה, באזור שם יותר, פנימה, איפה שחאג'י בבית הכנסת, לא מחכה ממש למטה, לפני 26 שנה. אז אבא איחר, ובדיוק מרן ירד במדרגות. עכשיו שאוזי, זיכרונו לברכה, זוכרים את אוזי, אמר, ביקש אם אפשר שאבא ייקח את מרן הבא, מה השאלה? מיד אבא הכין, אני אומר, מיד אבא הכין את האוטו, הכל. הגיעו איפה בית אבות הספרדי, זוכרים היה פה בישא ברכה בית אבות הספרדי? היום זה סמינר. אז אבא לא סיפר לנו את הפרט הזה, אבא לא סיפר. אחרי שנים אבא סיפר, מרן ביקש לעצור את האוטו שהוא צריך להקיא. עד כדי כך. היה צריך להקיא. כל כך לא הרגיש טוב. אבא מספר, רק הגיעו לרחוב ז'בוטינסקי 36, אבא ז'בוטינסקי. הרב רץ לספרייה כמו אחד שלא אכל יומיים. לקח שולחן ערוך וכל כולו בתוך הספר. הרבנית עליה שלום נחרדה. ועד עכשיו הוא זוכר את הפחד, כי פתאום הרב הקדים בשעה. אז אבא סיפר מה קרה, ואז אחד משפחה הגיע, אבא יצא. לא הרגיש טוב, היה צריך להפסיק שיעור, יצא להקיא. רץ, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. זה מה שכן, עוד דברים שאנחנו זוכרים, שמרן היה קורא את ההפטרות בשבת בבוקר, הרבה פעמים היה מתפרץ בבכי סוער, בהתרגשות. יש פעם אחת שאני זוכר, מרן היה שם את המשקפיים ככה כשהיה קורא את ההפטרה, כשהוא הגיע בהפטרה של שמות, כתוב אצל ירמיה, מה ידע לדבר כי נער אנוכי וטרם ציטח הבטן,
כשהוא הגיע למילים האלה, התפרץ בכזה בכי סוער, שהיה ממש חרדת אלוקים. במילים, לא ידעתי לדבר, מה ידע, כי אי אפשר להסביר. עוד זה כולם זוכרים, שמרן זצ"ל, עוד בשנים שהיה ביום כיפור, נוסע לרחביה. הקהילה בחזון עובדיה לא ויתרה על מרן, זוכרים? כן? הקהילה לא ויתרה. אז פעם בשנה ביום כיפור מרן היה נוסע לבית הכנסת ברחביה, וגם מהמשפחה זכו שלקחו מקום שמה כדי להיות אצל מרן. שמרן היה מגיע בוידוי, בוידוי הגדול של רבי ניסים גאון, לביטלנו תורתך ימים ולילות, זה היה מחזה חרדת אלוקים נורא והיום, איזה בחיות. ידוע שמרן כל נשימה הייתה תורה, כדי בליעת הרוק, אין השגה. וממש בחיות נוראיות, וביטלנו תורתך ימים ולילות. אי אפשר לתאר. יהיה רצון שזכותי יגן עלינו, זה, יש עוד הרבה מה לדבר, רק רוב התרגשות, לא תמיד... מה זה? אז אפשר להגיד ככה, אם העניין של החוט השערה, כדי להבדיל את זה, הגמרא אומרת בחגיגה דף כף זין, שתלמידי חכמים גופן אש. קל וחומר מסנדלמריה. מה זה סנדלמריה? דבר שאש שבע שנים שולטת בו, והוא לא נשרף. רואים מפה ש... איך? סלמנדרה, מכילה, כן. רואים מפה שדבר בריאה שהקדוש ברוך הוא עשה, שזה חסין אש, יש היום מוגן ירי, לא? אם זה מוגן ירי, זה מוגן אש. אם הקדוש ברוך הוא עשה, אז זה ודאי שאין מי אומר, זה דבר שזה עומד בפניהם. אז זה סיפרנו קצת. נחזור לעניין. אמרנו, ראה שאין פתחיהם מכוונים. כתוב, הגמרא אומרת במסכת ברכות, דף ח עמוד א', הגמרא אומרת, לעולם ייכנס אדם שיעור שני פתחים בבית הכנסת, ואחר כך יתפלל. אז הבח על המקום כותב, מה זה שיעור שתי פתחים? מה יש, אם יש בית הכנסת, יש בשוק מאה שערים, בית הכנסת אוהלי שם יעקב. מכירים? כמו חדר. או אם יש, חזק וברוך, או אם יש בית הכנסת גדול, 400 מקומות, רק מישהו קנה מקום ליד הכניסה. איך ייכנס שתי פתחים? אומרת הגמרא, שיעור שני פתחים ואחר כך יתפלל. מה זה שיעור? האדם עושה קניות לשבת, בא עם סלים הביתה. מה הוא רוצה דבר ראשון כשהוא מגיע? להוריד, להניח. אדם איך שהוא מגיע מהבית הכנסת, עוד לא התנשף, מתחיל מה טובו, אדון עולם. זה מראה שזה מסע שהוא רוצה לפרוק. לכן שיעור שתי פתחים, ימתין, ואחר כך יתפלל. אז מסבירים בזה המפרשים, מה זה שיעור שתי פתחים? יש מי שאומר, לפי מה שאמרנו, אדם יזכור לפני התפילת השתי פתחים, פיתחו לי מחת, מה אתם מקבלים? אולם, כזה אהבה, השם אוהב אותנו! איזה תפילה יהיה ואיזה התלהבות. רק לדעת שהשם אוהב אותנו. עיקר שהיצר הרע רוצה לעשות לבן אדם, חז ושלום כאילו השם לא אוהב אותו. איפה רואים? מה היה החורבן? מה המרגלים אמרו? כי בשנאת השם, מידה טובה מרובה. עם כל מה שקורה לאדם, מה האדם אומר? באהבת השם אותי זה קרה? באהבת השם אותי? אז זה הגאולה. אמר אחד הצדיקים, גם היום עושים ברכה בשם ומלכות, הבוחר בעמו ישראל, באהבה, בשם ומלכות. השם אוהב אותנו תמיד. היצר הרע תמיד רוצה להכניס לבן אדם דמיון, חס ושלום כאילו השם לא אוהב אותו, בזה הוא תופס את הבן אדם. הזוהר הקדוש כותב, אלמלא ידעו בני אדם את האהבה שהשם אוהב אותם, היו רצים אחריו כמו אריה לרדוף אחריו להידבק בו. כותב בספר תולדות יעקב יוסף, אומר, שמעתי ממורי, הבעל שם טוב הקדוש, עיקר מה שמתארך הגלות, שמשמור, כי לא מעריכים באהבת עולם. אז הסביר מישהו, מהתלמידים הסבירו, מה זה לא מעריכים באהבת עולם? יש אחד יכול להגיד, כמו נמאות, אומר כל מילה עם כוונה, מה הגדר, נתת דבריך לשיעורין, מה זה מעריכים באהבת עולם? הוא אומר, לא מעריכים, אנחנו לא חוזרים לעצמנו, כמה השם אוהב אותנו. לא מעריכים באהבת עולם, לא אומרים מספיק, כמה השם אוהב אותנו. שאם היינו יודעים כמה השם אוהב אותנו, לא היה בחירה. לכן היצר הרע תמיד מנסה להכניס לבן אדם כל מיני דמיונות. כמו שאומר הרב ישמח ישראל, אומר, נעשה חשבון. כל פעם איפה שיש קריאת שמה, יש אהבה. הבוחר בעמו ישראל באהבה, שמה ישראל. אוהב עמו ישראל, שמה ישראל. מאהבתך שאהבת אותו, אומרים פעמיים באהבה, בקדושה, אומרים פעמיים באהבה, שמע ישראל. מאהבתך שאהבת אותו, שמע ישראל. למה תמיד לפני שמע ישראל מדברים על אהבה? הוא אומר, אם נדע כמה השם אוהב אותנו,
לקפוץ לתוך האש לכבודו יתברך לא יהיה קשה. כמיים פנים לפנים, שמענו סיפורים ששם ישמור ויציל, רק מדברים מה זה הגבורה של עם ישראל, שיהודים נכנסו לתוך אש להציל ספרי תורה. יהודים נכנסו לתוך האש להציל ספרי תורה, אבות נכנסו להציל משפחה. רואים מפה, כשאדם אוהב דבר, אש לא מרתיע אותו אפילו. אז הוא אומר, אם נדע כמה השם אוהב אותנו, נקפוץ לתוך האש לכבודו יתברך. לכן כל פעם שיש קריאת שמה, שמה ישראל, אהבת השם אלינו. לכן זה מה טובו אוהליך יעקב, שבלעם ראה, בלק ראה כמה השם אוהב אותנו, אין לו סיכוי נצר אותנו. אבל יש בלעם מוסר, אמרו, מה טובו אוהליך יעקב. ידוע הגמרא בחולין פיתת אומרת, בחילה. הגמרא אומרת בחולין פיתת, ענווה רומז במילה מה, ואנחנו מה. מה זה ענווה? הוא אומר, אדם שמתנהג בענווה בבית, טובו עליך יעקב. תמיד טוב לו בבית, תמיד הוא רואה את הבית, שהבית טוב, הבית נעים. אם אדם חס ושלום, חס ושלום, בא בגאווה, תמיד ימצא חסרונות. כמו שכתוב בגמרא בסוטה דף ג', גבר יאיר, אדם שמתנהג בגאווה, אפילו על אנשי ביתו לא מתקבל. בזה פירשנו, ענווה הגפן בענווה הגפן, דבר נאה, מתקבל נאה ראשי תיבות, נחבא אל הכלים. רק כשאדם בענווה, יש ענווה הגפן בענווה הגפן, מתקבל. כי אם זה לא נאה, אין נחבא, אין ענווה, זה לא מחזיק. אגב, אמרנו פעם, מה זה ענווה הגפן בענווה הגפן? מה חסר במיץ השקוליות? יש כאלה אומרים, מיץ השקוליות זה בריא, זה טוב. מיץ השקוליות, מה רע? מה זה ענווה הגפן? הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, צדיק א', ברכות דף נ' עמוד ב'. הגמרא אומרת, מחלוקת רב אלעזר וחכמים, שאם יין, עד שלא נתנו לתוכו מים, לא מזגו אותו, זה בורא פרי העץ. אין לו דין יין לברך הגפן, או שהכל נהיה בדברו. יש דעה שנוטלים ממנו לידיים אפילו, למה? אין בזה עיבוד אוכלין, עוד לא הגיע ליין. אמרנו, אם אדם מבין שהוא לבד לא יכול, הוא צריך את המיזוג, הוא צריך את המיזוג, אז זה נאה ומתקבל. אבל אם אדם חושב שהוא לא צריך אף אחד, אז זה לא נאה ומתקבל. רק ענווה הגפן שרומז לנו על המיזוג, שאדם מבין שהוא צריך את השותפות, אם לא זה לא יין, רק זה מתקבל. כמה שאדם מבין שהוא צריך את הטובה. אבל אם הוא חושב שהוא לא צריך, אז לא מתקבל. כבר נאה, לא מתקבל. אז אמרנו, מה טובו עליך יעקב? מה רומז על ענווה? כמה שאדם בא יותר עם ענווה, יותר מצליח. כמו שכותב המשגיח מברנוביץ' עליו השלום, היה איש קדוש, היה חתנו של הסבא מנוברדוק. היה איש קדוש, קראו לו רבי, רבי ישראל יעקב לובצ'ינסקי. היה, יש ממנו ספר עקבי ישראל. היה אדם קדוש מאוד. הוא מבין שיש פסוק בפרשת לך לך, כתוב ככה, והיה רכושם רב ולא יכלו לשבת. הוא אומר, אם הרכוש זה רב, התנשאות, התרחבות, לא יכלו לשבת יחדיו. רק כשיש לאדם ענווה, הוא יכול לשבת עם חבר. כמו שהיה אומר פעם בדרך הלצה, היה אומר בדרך הלצה הרב ימרי חיים עליו השלום. הוא אמר, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. הוא אמר, בדרך הלצה, כך בפורים הוא אמר, שושן אותיות ססון. מה, רק היהודים שהם בססון, בשמחה. איך אפשר להיות בשמחה? רק מי שענב. אדם שענב מרגיש לא חסר לי כלום, כמו תינוק. למה תינוק שמח? אין לו דעת להתגאות, הכל טוב לו. הוא אומר, לך כנוס, רק היהודים שבססון, בשמחה, אותם אפשר לקנוס את השולחן אחד. אמר, מישהו עצבני או בכעס, או שאין לו ענווה, הוא לא יכול להתחבר. אמר, לך כנוס, אמר, בדרך כלל לצאת, כל היהודים הנמצאים בשושן אותיות ססון, אלה שבענווה. אבל כותב בספר בית אהרון, כתוב, אחד מעשרה ניסים שהיה בבית המקדש, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. אומר, אם אדם עומד על שלו בגאווה, תמיד צפוף לו, תמיד לא יסתדר לו, אבל משתחווים בהכנעה, זה רווחים, תמיד יש, תמיד טוב, תמיד, תמיד יש מקום. אז זה אמרנו, מה טובו עליך יעקב? שאדם בא מתוך ענווה, אדם בא מתוך הרגשה שלא מגיע לו כלום, כל מה שעושים לו זה מעל ומעבר, אז הוא יכול לראות את הטוב שבבית שלו, באוהל, איפה שהוא נמצא, בקהילה. כמו שמופת הדור, אין פעם שמרן רבינו מזכיר בחזון עובדיה את הרב פרנק עליו השלום, ולא כותב מופת הדור. אז מופת הדור, הגאון רבי צבי פסח פרנק, כותב בספר הר צבי, אומר ככה, יש בגמרא, הגמרא אומרת,
מישהו קובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם, באזור. ואחר כך אומרים עליו, אי שייף, אי נפיק, שייף אל שייף נפיק מתלמידיו של אברהם אבינו. אומר למה? הוא אומר, הקובע מקום לתפילתו, לא ייתכן שפעם מישהו פגע בו, או פעם מישהו לא הבין אותו, פעם שכחו להעלות אותו לתורה, פעם קרה איזה פשלה אחרת, פדיחה, והוא ממשיך באותו מקום, מוחל על אלבונו, זה שייף אייל, זה שייף נפיק, זה נקרא תלמידיו של אברהם אבינו, קובע מקום, אפילו שיכולים להגיד, איך ייתכן, נמצא שנים במקום, אולי מישהו פגע בו, אז זה הקובע מקום לתפילתו, זה סימן של ענווה. הוא אומר שאדם קובע מקום, והוא לא עוזב את המקום כי פגעו בו, זה סימן של ענווה. אז אמרנו את העניין הזה של מה טובו אליך יעקב, כמה שאדם יותר חי עם ענווה, עם שפלות, הוא רואה טוב את המקום. ואיפה עוד רואים את זה? יש ספר נקרא מבקשי השלמות, קוראים למחבר, קראו לו רבי משה צ'ינגל עליו השלום, יש חתנו, יש ספר שערי אהרון עשרה כרכים, חומש רשי רבי אהרון ישעיה רוטר, זה חתנו הגדול, ויש הנכדים שלו, רבי שלום אליעזר רוטר, הוציאו קובץ מבקשי תורה, מורנו הילקוט יוסף, שיהיה בריא, מורנו הילקוט יוסף, מביא אותו הרבה, קובץ מבקשי תורה בילקוט יוסף. הוא מביא, רבי משה צ'ינגל בספר מבקשי השלמות, אומר ככה, נולד ראובן, למה קרא לו ראובן לאה? ראו מה בין בני לבין חמי. נולד שמעון, כי שמע אלוקים, הגיע לוי הפעם מלווה אליי, אגב, במפרשים מביאים, מה זה הפעם מלווה אליי אישי? אומר, אדם יש לו תינוק אחד, שם ביד ימין. יש לה אמא תינוק שני, איפה שם אותו? עכשיו הוא יהיה חייב לבוא איתי, יש בן שלישי, איפה תשים אותו? אז אולי אז לא היה עגלות, אז היה עגלות, כן. המשנה מביאה בכמה מקומות לגבי עגלה של תינוק, כן, כן, הערת העגלות, טוב, זה עגלות גדולות, אבל כן, כן, נכון, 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 ודאי. אבל היא אמרה, פעם ילווה אליי אישי, ככה מביאים הרבה מפרשים, למה? ילד שלישי, איפה תשים אותו על הראש? אז יבוא איתו. אבל מה אומר רשי? מה זה יהודה שנטלתי יותר מחלקי? יש לנו 12 שבטים, 4 אמהות, כמה כל אחד צריך? 3, היא קיבלה 4, שנטלתי יותר. אומר ספר מבקשי השלמות דבר פלא. אומר, אם יהודי מרגיש, יהודי אמרנו על שם יהודה, שכל מה שהולך איתו זה יותר מחלקו, לא מגיע לו כלום. נטלתי יותר מחלקי, זה יהודי, זה יהודה, הוא יבוא להודות. אדם שחושב שכל העולם מגיע לו, רק ממורמר, למה זה חסר לי, למה זה חסר לי. אבל אם אדם חי את היסוד, מה זה יהודה, על שם מה יהודה? הפעם הודה את השם שנטלתי יותר מחלקי, נכון? יש לנו 12 שבטים. כל אמא כמה צריכה? 3. איזה ילד יהודה? ילד רביעי. שנטלתי יותר מחלקי. אז אם יהודי על שם יהודה, כל יהודי שמבין שמה שיש לו זה יותר ממה שמגיע לו, תמיד יהיה שמח וזה בדוק ומנוסה. אבל אדם שמרגיש, זה חסר לי, זה חסר לי, זה חסר ביהדות. לכן יהודי מלשון הודעה. זה אומר, אומרים מפרשים, כמה שאדם יש לו יותר ענווה, יש לו יותר הודעה לקדוש ברוך הוא. למה? שהוא מבין שהוא צריך להודות. כותב בספר בית אהרון, כעס בא מעצבות, השם ישמור ויציל. אבל עצבות באה מגאווה. שאדם חושב, מה הוא אדם חושב? הכל היה צריך להיות כמו שהוא חושב. משהו לא יסתדר, אז הוא כבר מקפיד. כמה שאדם יותר חי בענווה, יותר חי בהודעה. לכן אמרו, אם אין אני לי, מי לי, מי לי ראשי תיבות, ישמח לב מבקשי השם. כמה שאדם חי, אם אין אני לי, לא מגיע לי כלום. מי לי, מי לי ראשי תיבות, ישמח לב, הוא זוכה לשמחה. יש פסוק בישעיה, ויוספו ענבים בהשם, שמחה. כמה שיותר ענווה, יותר שמחה. לכן אמרו דבר פלא, סוכות זה זמן שמחתנו, כי אז אנחנו בענווה. צא מדירת קבע ולך לדירת, זה זמן שמחתנו. שאדם בענווה עוזב את המקום שלו, יוצא מהבית בפשטות, זה זמן שמחתנו. אגב, חושב שמרן הקדוש רבינו מביא את זה בחזון עובדיה, כמדומני בהגדה של פסח, כן, כמדומני שמרן מביא את זה שם, אומר, יש שאלה, למה אנחנו לא שואלים מה נשתנה בסוכות? מה נשתנה שאנחנו בבית ואנחנו בגלות? למה בסוכות לא שואלים? כי זה גם זכר ליציאת מצרים, למה לא שואלים?
הוא אומר, לצערנו, באבונותינו, בגלות, זה לא חידוש שאנחנו גולים. החידוש שאנחנו בבית. צריך לשאול מה נשתנה כשאנחנו בבית. הוא אומר, כשאנחנו יוצאים בגלות, השם ישמור, אז לא מתאים לשאול מה נשתנה, כי זה מציאות בגלות, השם ישמור, שהשם יגאל אותנו גאולת עולמים. אגב, אמרנו את העניין של סוכה, זה דירת הרי, ראינו פירוש נפלא בספר שיח צדיקים על אבות, מביא חידוש פלא. זה גם קצת קשור למה טובו עליך יעקב, לפרשה שלנו. אז אומר ככה, יש כתוב במשנה, ורץ למצווה קלה, הוא בורח מן העבירה, נכון? ככה כתוב. אז שואל הרב שיח צדיקים, מה זה ורץ למצווה קלה? ורץ למצווה. מה זה כתוב? אנחנו לא יודעים מתן שכרה של מצוות. קלה, חמורה, עוד יותר. איך כתוב? והווה זהיר במצווה קלה, כבחמורה. מה זה ורץ למצווה קלה? שאלה מאוד מופלאה. אומר דבר פלא ואפלא, יסוד גדול. יש בגמרא במסכת סוכה, דף ג', הגמרא אומרת, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה, ונותן לגויים מצווה קלה. מצווה קלה וסוכה שמה? במפרשים כבר כתוב, ברש"י גם, למה זה נקרא מצווה קלה? כי שתיים כהלכתה, שלישית אפילו, טפח, אז אפשר בקלות לבנות. או מכילה. אז אומר, זה מצווה, או, שומר לכם. ברשותכם. אומר, למה זה נקרא מצווה קלה? מצווה קלה בסוכה שאומר, ורץ למצווה קלה, תזכור את הראיות של העולם הזה, אז על ידי זה תברח מהעבירה. תרוץ לסוכה, מה זה סוכה? דירת הרי, שנבין שהעולם הזה זה רק הרי, על ידי זה נברח מהעבירה. וזה אומר חתם סופר הקדוש, והיישום מקברות התאווה, איך אפשר לנסוע מהתאוות של העולם הזה? ויחנו בחצרות, שהעולם הזה זה רק חצר. רש"י כותב בבא בתרא בעירובין, בסוכה בשבת, שהחצר זה לפתח, ליד הפתח, הכניסה לבית. שנדע שהעולם הזה זה רק אוהליך, רק הרי נזכה לברוח מעברה, אמן כן יהי רצון.